אתם בדיוק כאילו, אה? אתם דפוקים, אה? מטומטמים. אנרכיסטים מפגרים, אה? אבלים, כאילו קומפלט מטומטמים. מאיפה אתה, אבל? מאיפה אתה? מפגר כאילו, מאיפה אתה? איפה אתה בארץ, אבל? מאיפה אתה? אה? אתה דפוק כאילו קומפלט? מג'נון הולך גם, מצחיק, תראה לי רגע, יא מטומטם, תראה. חתיכת מפגר. סורי. יא מטומטם, יא אבל. תראה, הולך עם מצלמה כמו איזה מפגר. וואו, וואו, פיק צ'יק צ'ומי, אני אומר לך, אל תשאר עם מוצי. תראה, סטופים. נעל רפק. מה אתה משחק? אל צלם. מה אתה? מוכן לא לצלם, אז לא צלם. טמבל. אה, אתה ישראלי כאילו? קומפלט? כן, אנחנו כן ישראלי. דפוק כאילו, אה? יפה, קודם. יש ישראלי. אה, זה ישראלי. אה, לא, חנס. חנס. לא פאקינג חשי! אה, מה קרה? דיבר אותו מלך. אה, לא. בוא אלינו.